ואנחנו עכשיו עם חברת הכנסת דוקטור ענת ברקו מהליכוד. בוקר טוב לך. בוקר אור גדי. תגידי לי, מה עם חנין זועבי? מתי נוציא אותה מהכנסת? מתי? די. די, כמה זמן, לא די. לא רק היא וחבר הכנסת זחלקה שקובל, הוא כולו עם המון הזדהות עם השר דרי. הבנות שלנו מרוויחות פחות כמורות, כי חיילי צה"ל יש להם איזושהי תוספת. זאת אומרת, ואיימן עודה שלא מוכן להודות ש... אם הוא מבקש מדינה פלסטינית, שהיא תהיה לצידה של מדינת ישראל. שילך לשם, שילך לרשות הפלסטינית, מי שתומך בפלסטינים, שילך לשם. מה הבעיה? יש להם רשות, שילכו לשם. הם רוצים להרוס אותנו מבפנים, זה חד משמעי, זה ברור. זובי, מיס מרמרה אני קוראת לה, יכולה לצאת מצידי לקרוז ולא לחזור לפה יותר. אבל הנה אתמול, במהלך הפיליבסטר, היא אומרת שהאופוזיציה צבועה, אבל מצד אחד, אבל היא תוקפת את כולם, על כך שבמניעת האחרח שלא התייחסו במהלך הפיליבסטר מתרחש ביהודה ושומרון ולמעצרם של הפלסטינים. אני רוצה פעם אחת לשמוע את אותם עויני אוכרי ישראל מדברים נגד הרצח, מעשי הרצח הזוועתיים, שהנה רק אתמול ראינו את הדיון בבית המשפט וראינו את המחבל הארור הזה מחייך בבית המשפט. יש ברור, החיוך זה חלק מהעניין, הוא בטוח שהוא הולך לקבל משהו טוב, הוא זוכה להמון תמיכה והכרה. והקטע של החיוך זה משהו שעסקתי בו רבות במחקריי ובספריי. החיוך הזה שלא יורד מהפנים, גם כשרוצחים אישה ניצולת שואה ב-90, והחיוך הזה של אני יודע מה יקרה לכם, אני המנצח, אני אזכה לגן עדן, אני אזכה לחיבוק מהחברה שלי. ראיתי אותו אתמול, את הרוצח הארור הזה, יצאתי מדעתי, הוא חייך כל הזמן. על אף פיגוע, אני פגשתי את משפחת סולומון, משפחה מקרם, גיבורים, באמת מלח הארץ, גיבורות אנשים שם. עכשיו צריך להבין שהמחבל הזה, אם באמת ירצה את העונש המצטבר של מאסרי עולם, אז הוא אמור לרכב בכלא. אבל לא נתקלתי במחבל אחד שנכנס לכלא וחשב שהוא יישאר שם את כל התקופה שנפסקה לו. לא נתקלתי באחד כזה, כולל השייח אחמד יאסין שאותו ראיינתי לפני 20 שנה. זאת אומרת שיש כאן בעיה, יש לנו אויבים בתוך הכנסת, ואני רוצה להגיד לך שהיה צריך לעלות עוד חוק אתמול, אבל בגלל שחוק ההמלצות לקח כל כך הרבה זמן, הוא לא עלה. החוק שלי לתיקון חוק יסוד הכנסת, שדורש רוב של 61, ואומר שמורשעי טרור, מורשעים בעבירות טרור, לא יוכלו להיבחר לכנסת במשך 14 שנה מתום ריצוי העונש. אתה תגיד לי למה לא לכל החיים, ואני בהתחלה הצעתי 25 שנה, אבל בפרקליטות חושבים שהזכות להיבחר היא גם של טרוריסטים, אז מה אני יכולה לעשות? אני משתגע מזה, מה קרה לנו? אנחנו יותר מדי נאורים, יותר מדי נחמדים. מי שעסק בטרור, אנחנו לא רוצים לראות אותו. בארצות הברית מי שעסק בטרור יכול להיבחר לקונגרס, יכול להיבחר לסנאט, מי הכל? אני חושב על זה, מי? תראה, גם בארצות הברית, אם מישהו היה מדבר על הדגל, כמו שחבר הכנסת זחלקה דיבר על הדגל, על סמלי המדינה, או אם איימן עודה היה מדבר ופורס את התמונה של תמימי, הקורבה של אחלם תמימי, המחבלת מסברו, שאותה בחורה, אישה אפילו כבר, היא בת 17, שם מתחתנים בגיל הזה. כן. אותה אישה שדחפה חייל ושמה את ידיה על גופו של חייל, ועכשיו הם מקוננים, היא בכלא. בכלא היא הרבה פחות פוטוגנית, זה בטוח. אולי צריך להוציא כמה תמונות משם. אין, השאלה היא מה עושים עם חברי הכנסת, באמת, מהרשימה המשותפת, אותם אלה שאני מכנה אותם, מדברים, עויני ישראל, אוכרי ישראל, ככה אני מרגיש. ברור שהם אוכרי ישראל, הם אויבים בתוך הכנסת, ואתה יודע מה, אפילו חברי הכנסת שבאים מהמגזר הבדואי, שחלקם מהתנועה האסלאמית, כשנרצח החייל קופיה, זכרו לברכה, הם לא אמרו מילה מעל הדוכן ויצאו נגד הרצח הנתעב הזה באמצע הרד. זה השכנים שלהם, הם חיים איתם. אבל בסדר, אני מאמינה שיגיע רגע, בסופו של דבר, הם מאוד אוהבים לחיות במרכאות כפולות תחת האפרטהייד. שונאים את כל מה שלאומי, אוהבים את הביטוח הלאומי. אז אנחנו כבר צריכים לעשות את החשבונות שלנו כדי להגן על המדינה הזאת ועל צביונה. ומפני אויביה גם מבית. אני עושה את זה אגב בכנסת, כי אני חושפת אותם. אני אומרת את הדברים בצורה מאוד מאוד ישירה. נכון, זה מאוד מאיים, זה מאוד מפריע.
חבר הכנסת טיבי, אפילו ברעיון עם איילה חסון, ירד מעקב, הוא לא מוכן, הוא לא היה מוכן להתראיין מולי. הם לא רוצים להתראיין מול אנשים ששולטים... הם לא מוכנים לשמוע את האמת, וגם כאן הוא כבר מסרב כבר מזה תקופה ארוכה להיות לשידור, הוא יודע את דעותיי, אז הוא מסרב להיות לשידור. בבקשה, הוא סלקטיבי. הוא סלקטיבי, הוא בוחר את המראיינים לפי טעמו, לפי איך שהוא יצא מהראיינים. אני מסתדר היטב גם בלעדיו. כן, זה בטוח. חברת הדוקטור ענת ברקו, אותך אני אוהב מאוד לראיין, אז אני מודה לך שעלית כאן שוב לשידור. שיהיה לך בוקר טוב, תודה. בוקר אור ותודה גם.